משקאות הקנאביס פרצו לשוק האמריקאי בן לילה והפכו ברגע להיות הדבר הבא שכובש את אמריקה. אז בואו נבין מה זה משקאות קנאביס וממה הם שונים ממוצרים אכילים. קודם כל, מספר יצרני קנאביס קצת משוגעים החליטו שהם הולכים לקחת את זה לקצה, בעוד שיש יצרנים שמייצרים עם מעט מיליגרמים של THC, יש לנו יצרנים שמייצרים עם THC מאוד גבוה. הדברים שהולכים להיות שונים זה משך ההשפעה, אורך ההשפעה וכמה זמן השיא של ההשפעה הולך להחזיק לנו. מצד אחד, עישון ואידוי נותנים לנו את האפקט המהיר ביותר, אבל גם בורחים הכי מהר. כשאנחנו אוכלים את זה, לוקח לזה הרבה מאוד זמן להתפתח בבטן. וכשזה מתפתח, הכאפה כבר מגיע. אז אם היה לכם ספק, משקאות הקנאביס משפיעים בערך בין 15 ל-20 דקות. מאמר חדש שפורסם באוניברסיטת הרווארד דווקא מספר לנו ומשווה בין הסם המסוכן ביותר בארצות הברית שמדובר באלכוהול לבין משקאות הקנאביס. כיום גמילה מאלכוהול נמצא בראש סדר העדיפויות של